ובדרך יושבת שם ובוכה לה, בתפילה בדמעות בודדה אין מנחם לה. על בניה תבקש תתחנן קולה לא נדם, אל תשליכן במדבר לבדם. אנא זכור לי חסדיי, זכור לי את נעוריי, אל תשכח את ילדיי. אנא בקשי רחל רק בלי די, רחל רחל בשמך קורא, בקשי רחמים לפני הקר. רחל רחל שומע בחייך, אלוקים רואה הכל את המלך. אנחנו פה ברוך השם זוכים להיות כל יום קרוב לקבר רחל אמנו, כמו שכתוב בגאון מווילנה. הוא מביא בתיקוני הזוהר שאחרי חורבן הבית עיקר השכינה בקבר רחל. אנחנו נמצאים פה ומרגישים התעלות ומרגישים שהמקום קדוש, ואם הייתם שומעים את הבכיות שהולכות פה כל יום שאנחנו באים, אנחנו מרגישים כאילו זה תפילת נעילה, בכי כזה של אנשים, שכל יהודים יוצאים מפה כולם אדומים עם דמעות בעיניים, שכולם מרגישים שהמקום הזה אפשר להתפלל, אפשר לשפוך את הלב, מרגישים שאתה נמצא במקום קדוש. עד כדי כך ידוע שהבריסקרוב לא הלך לאף מקום חוץ ממירון, אבל קבר רחל אצלו זה היה מקום שהוא אמר, פה אני מרגיש שזה מקום תפילה. הנה ימים באים רחל, השם מבטיח שבנייך הם שווים, דלתות פותח. לא תראי עוד דמעה בעינייך, אני יודע יש שכר לפעולתך, קולך שומע. ואזכור לך את התחינות אל השמיים והן עולות, הדמעות מרום בקור, לא לחינם הולכה תפילה. רחל רחל בשמך קורא, בקשי רחמים לפני הקר. רחל רחל שומע בחייך, אלוקים רואה הכל את המלך. למדנו בגמרא במסכת מגילה בשכר צניעות שהייתה ברחל, היה לה, זכתה לצאצא כמו שאול, ובשכר צניעות שהיה בשאול יצא ממנו ילדים כמו מרדכי, כמו אסתר. הגמרא אומרת, מה הצניעות שהייתה ברחל? אנחנו חושבים שצניעות זה להתלבש צנוע, צנוע. אבל שם ההסבר אחר לגמרי, שהיא אמרה, איך אני אראה את האחות שלי לאה סובלת? אז היא מסרה לה את הסימנים אחרי 7 שנים שהיא חיכתה להתחתן עם יעקב. זה נקרא צניעות בעברית. מה זה נקרא להיות צנוע בעברית? צנוע בעברית שאתה מוריד את עצמך וחש את הצער של מישהו אחר. רחל רחל
אנחנו נמצאים בציון של רחל אימנו עליה השלום. הסבא הגדול שלנו המקובל, רבי יהודה פתיה, זכותו יגן עלינו, בזמן שהיה מלחמת העולם השנייה ורצה להגיע לכאן הצורר, לרצוח ולהרוג בעם ישראל, הוא עשה פה תפילה גדולה מאוד, והמופתים של חברון ושל בית לחם אמרו שהתפילות האלה לא יעזרו, שכבר הסכינים מוכנים והחרבות מוכנות. הוא כינס את כל המקובלים, הוא ביקש מהם לבכות, וכל אחד ייקח כוס של דמעות וימלא כוס מלא, ואחר כך ישתה את המים האלו. הם ישבו כל הלילה וצעקו ובכו ותקעו בשופרות, עד שהמופתי שבית לחם נכנס ושאל מה כל כך היהודים צועקים, אני בטוח שהתפילות שלכם ודאי שיעזרו. באמת, באמצע התפילה הרבנית שחלה עליה השלום, אשתו של הרב יהודה פתיה, הייתה בעזרת נשים. היא קראה לבעלה, בעלה אמרה, אני יודע מה את רוצה להגיד לי, גם אני ראיתי אותה. הם ראו את רחל אימנו שאמרה להם שאין להם מה לדאוג ויכולים לחזור חזרה לבתיהם. באמת התפילות האלה התקבלו וראו ניסים ונפלאות. בכל זמן, בכל תקופה הכי קשה לעם ישראל, עם ישראל כשבאו להתפלל בקבר רחל, הם ראו ניסים ונפלאות. במלחמה האחרונה, במלחמת עופרת יצוקה, סיפרו חיילים שהיו במלחמה שליוותה אותם אישה לבושה בלבוש כמו לבוש ערבי, אבל בשונה מהערביות של לובשות שחור, היא לבשה לבן, והיא אמרה שהיא רחל אימנו, והיא אמרה להם לאיפה להיכנס ולהיכן לא להיכנס, איפה מקומות שיש בתים מולכדים, היא כיוונה אותם בכל מקום ומקום. ואחר כך שביררו מי זה החיילים האלו שבאמת היא כל כך ליוותה אותם, התברר שהחיילים אגב האלו הם היו החיילים ששמרו על קבר רחל במשך 3 שנים. אז היא ליוותה אותם במלחמה, ועד היום אנחנו יודעים שרחל אימנו עומדת בכל יום ויום על עם ישראל ומתפללת. הרב חיים שמואלביץ, אחרי מלחמת 6 הימים שהגיע לכאן, הוא אמר לרחל, רחל תמשיכי ותמשיכי לבכות, כי התפילות שלך הם לא ילכו ריקם, ודאי שבזכות שתמשיכי לבכות הלאה, עם ישראל יזכה לניסים ונפלאות. With the rising sun on her wedding day, she raised her eyes to the heavens, and she thanked Hashem for the man of truth, with whom she would build a nation. But with nightfall came, destiny betrayed, the veil concealing another. Yet a sister's shame, not her shattered dreams, took hold of her heart and her senses. Mama Rachel, cry for us again. Won't you shed a tear for your dear children? If you raise your sweet voice now as then, the day will come. Mama Rachel, cry for us again. Won't you shed a tear for your dear children? Bezechu seif v'shavuvan emlek gulam. In a roadside grave, she was laid to rest in solitude forever. But her voice gave hope to the broken hearts of her daughters and sons bound for exile. When her plaintive cry gained divine consent, a challenge to her maker, can the mercy
the shadow